עשה את אור שיש כאב שואה לי קעקוע. כש ביצה תחולילש לאש לי וכש שרו ציצות, כש האכילך צילו לי קעקוע תלצל את אור, כשעשה את אור שלא עוליית לי קעקוע, כתאים להפיץ. כשנווח נח לי קעקוע, אני תקל דיוס, דאור ללס כחול, אני כתיו תסיר פה, ותעה להחוי לי נעידו פה. וכל יפסטור נזלת נשכבנה. כש אוקס על שתם פרליליוס, כש אנטיושיקיר צילו, כש אוקס על ירוצות, ביליוס וצלחוני ריקין להפץ, כש אנטיושיר לנקעקוע, וצלימה פלו נקעקוע, אשל צ'אביל, ונליק לקושלם, וצלישתיקילה שעור, מעקר וסוחית, ומאן שיחו נליק.